בוקר טוב לכולם, אנחנו בברכת שלום מכתבים, מכתב כ"ט, מכתב ט"ו בשבט. התחלנו ללמוד אתמול, מכתב חשוב ביותר. בואו נתחיל. כי דבר זה ידוע שכל עבודתנו היא רק להשיג את הרצון להשפיע. ורק לזה אנחנו צריכים להתייגע. כי על הרצון לקבל לעצמו אין צריכים לעבוד. משום שרצון זה כבר הכין הבורא שיתברך בשבילנו. זה עיקרון מאוד מאוד גדול של תורת אשלג. על הרצון לקבל לא צריך לעבוד. אין עבודה על הרצון לקבל. למה? כי מי ברא את הרצון לקבל? בורא עולם. זאת אומרת, להסביר לאנשים איך לשרוד, זה אלא אם כן משהו משובש אצלם. זה לא התפקיד שלנו. זה לא התפקיד שלנו, ברוך השם, בורא עולם כבר סידר הכל. שאנשים, יש להם רצון, רצון בסיסי לחיות, אמור להיות להם, ואמורים למצוא את הפתרונות בעצמם. איך להשיג את, את הדברים הגשמיים שלהם כביכול. וזה כולל גם, כמו שאתם רואים כאן, גם את העניין הרצון לקבל הרוחני. זאת אומרת, בלי הנראה כל מה שנוגע לרצון לקבל רוחני, אנשים מסתדרים יופי. הלכות בלי סוף, כן? דפי גמרא על דפי גמרא זה אין בעיה, כי זה כבר מוכן. על מה צריך יגיעה ומה צריך עבודה, לדברים שהם לא מן המוכן. מה שלא מן המוכן, מה שצריך לבנות. לבנות, להגיע לבחינה של השפעה, של להתייגע בהשפעה. זה כבר פה, זה צריך להסביר איך לעשות את זה. זה נקרא רוחניות. בכל מקרה, אין כיתרוג על הרצון לקבל. הרצון לקבל יש לו תפקיד חשוב, אבל הוא רוצה לקבל את מה שכבר מוכן. וזה המשכנו ממטרת הבריאה שהיא רצונו להטיל בנברא, ולסיבה זו ברא את הרצון לקבל. אין הקדמה לספר הזו בריחות, אבל הרצון לקבל לא מסוגל להביא להתפתחות אמיתית. התפתחות אמיתית זה רק עניין של השפעה. זה רק עניין של השפעה. בכל מקרה, ואם הבריאה הייתה נשארת בבחינה זו, פירוש שאם היינו מקבלים השפע הרוחני והנצחי ברצון לקבל הזה, אזי התענוגים לא היו באים אלינו בשלמות. זה העניין. אז אתם יכולים להשאיר, בשביל מה צריך את הרצון להשפיע? בורא עולם מושלם, הוא לא צריך ממני שום דבר. אני מקבל את כל מה שאני רוצה מהרצון לקבל הזה. בשביל מה אני צריך את כל כאב ראש הזה, רצון להשפיע? ממש אומר, לא, זה לא כאב ראש. אם לא היה רצון להשפיע, אנחנו פשוט לא היינו יכולים לקבל את כל מטרת הבריאה בשלמות. למה הכוונה? נגיד ילד שהוא תינוק. הוא רוצה לשחק בצעצועים. רוצה לשחק בצעצועים של פלסטיק. תגידו לילד הזה הקטן, שיבוא יום שהוא יגדל והוא לא ישחק בצעצועים של פלסטיק, אלא הוא יוצא שיהיה לו מכונית משלו, ובית משלו, וכל מיני דברים כאלו, הוא יצחק עליכם. הוא יגיד לכם, איזה מין שטות זאת, למה אתם מציקים לי? רוצים לקחת ממני את הצעצועים, ולדבר איתי על דברים כאלה. אבל, כמובן, שכשהוא יגדל, ואתם תתנו לו מחדש את הצעצועים הקטנים שלו, הוא יגיד, איזה שטות זאת? למה שאני בזבז את הזמן שלי על צעצועים מפלסטיק? למה? כי אנחנו מתפתחים. זה ברור לנו כשאנחנו גדלים, שהשפע של הצעצועים שאנחנו שיחקנו איתם כשהיינו ילדים, זה לא שפע אמיתי, זה לא מה שאנחנו באמת רוצים. אם לא היינו יודעים את זה, היינו נתקעים במדרגה הזאת, המדרגה המפגרת של להתקע על, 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 על אדם בוגר שמשחק בצעצועים. אותו דבר זה הרצון לקבל. הרצון לקבל נותן לאנשים תחושה של שפע. תחושה של שפע שכביכול הוא ממלא את כל מי שלותן. אבל האמת היא שהוא מסתיר מהם שפע הרבה יותר גדול. בגלל זה היצר הרע נקרא שונא. זה יש מאמר באותיות הליבה שמסביר למה היצר הרע נקרא שונא. והרבה שואל שם, הוא שואל שם שאלה מאוד מאוד נוקבת. הוא אומר, אם היצר הרע בעצם נותן לבן אדם להרגיש טוב, מה אכפת לנו? שאנשים הולכים אחרי היצרה שלהם. בן אדם רוצה לאכול צ'יסבורגר, תן לו לאכול את הצ'יסבורגר, מה אכפת לך? אתה אומר, לי זה טוב. בן אדם רוצה ללכת אחרי היצרה.
אתה אומר לו, למה אתה הולך אחרי יצרה? אז הוא אומר לו, איזה יצרה? זה התענוגים שלי, זה הכיף שלי, זה החיים שלי. למה אתה... באיזה זכות אתה בכלל אומר לי שזה רע? אני מרגיש בזה טוב. אז הרבה שאומר, נכון, אף אחד לא מתכחש לזה שזה טוב. הבן אדם מרגיש בזה טוב. אבל הוא לא יודע שהיצר הזה מסתיר ממנו טוב הרבה יותר גדול. זה לא שזה... זה הפך גמור לגמרי ממה שאנשים חושבים בגישה התיאולוגית הנוצרית שהוטבעה להם בתודעה. כאילו שיש איזשהו דברים שסומנו בגבולות שהם נקראים רע, ואז אם בן אדם עובר על הרע הזה, אז באים וכמרים ואומרים לו, נו נו נו, אתה עברת על הרע, עכשיו בוא נצליף בך. זה לא נכון. זה גישה לא נכונה, זה גישה שהיא בעצם עיוות של היהדות. מה שהופך את הרע להיות רע, זה שהוא מסתיר טוב יותר גדול. וכשבן אדם הולך בדרך של היצר הרע, היצר הרע מפתה אותו, לקחת מדרגה נמוכה, ולהמיר אותה במדרגה יותר גבוהה שאתה יכולה להיות. הוא מונע מבן אדם לממש את הפוטנציאל האמיתי שלו. עבור עצמו. שזה כמו המשל שאמרנו מהילד הקטן. תראו לעצמכם ילד קטן, שהיו קולעים אותו כל החיים שלו לשחק בצעצועים של פישר. פישר, איך זה נקרא? או בצעצועים של, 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 של פלסטיק. הוא היה גדל עד גיל 40, עד גיל 50, ולא היו מספרים לו שיש עולם מבחוץ, וכל החיים שלו היו משחקים של צעצועים של פלסטיק. איזה בן אדם מומלל זה היה. כמה רע היו האנשים ששדדו ממנו את חייו. הייתם אומרים שהם. שדדו ממנו את חייו. קלעו אותו ולשחק בצעצועים של פלסטיק. כל החיים שלו חושב שהצעצועים של פלסטיק זה מהות החיים. לא הייתם חושבים שדבר כזה הוא רע? לא הייתם מכנים את האנשים הללו רשעים? נאו מתוך שנאה. אולי הם יודעים שאותו אדם שהם הפכו אותו למפגע, הוא עתיד לרשת מיליונים. מיליונים על גבי מיליונים. והם לא רצו שהוא ידע מהירושה שלו. ולכן קנעו אותו במין ארמון, מלא במשחקים וצעצועים ושטויות. אבל בסופו של דבר, את אותם מיליון דולר שהוא היה עתיד לרשת, הוא לא ירש. זה עבר אליהם. רבותיי, ככה גם אנחנו, לצערנו הרב. אנשים כלואים במציאות דמיונית. מיוצרת להם על ידי הרצון לקבל, על ידי היצר. והמציאות הזאת היא מספקת להם כביכול הרגשת שלמות, אבל הם לא יודעים עד כמה השלמות המזויפת שלהם היא רחוקה מהשלמות האמיתית שהייתה אמורה להיות להם. תחשבו על בן אדם שהוא עני, והוא באמת היה אמור לרשת מיליונים על גבי מיליונים, מאיזושהי סיבה הוא היורש של מיליונים על גבי מיליונים. ובדרך שלו לקבל את הירושה, בא אליו הסטרה אחר, בא אליו הסם, ואומר לה, אני חייב להציל לך את עסקת חייך. את עסקת חייך. תן לי את המסמך הזה שמעיד שאתה עתיד לרשת מיליונים, ואני אתן לך בתמורתו 1,000 שקל. שבותו אני מסכן. הוא לא ראה בחיים שלו שקל, הוא לא ראה. הוא חושב ש1,000 שקל זה אפשר לקנות בזה את כל העולם. הוא לא יודע אפילו לספור. והוא רואה את השטרות המרשרשים מול העיניים שלו. הוא מסכים לעסקה המפוקפקת. חוזר הביתה שמח וטוב לבב. איזה איש טוב, פגשתי בדרך. נתן לי 1,000 שקל תמורת למכתב שאני לא יודע אפילו לקרוא. לא הייתם אומרים שאותו נוכל הוא רשע? רשע מרושע? אותו דבר יש לנו כאן, רבותיי, גם אצלנו במדינה שלנו. ציבור החילוני שבוי. שבוי על ידי משהו שהוא רואה בו טוב. חושב שהגיע לאיזו רמה של התקדמות.
רמה של שלמות. אתה מדבר עם אנשים תומכי הממשלה, אתה מנסה לדבר איתם, להכניס בהם קצת שכל, קצת דעת, מה הסיסמה שלהם? אין יותר טוב מזה. יותר טוב מביבי לא היה ולא יהיה ולא יהיה בחיים. למה? כי זה נכון שזה יותר טוב ממה שהם רגילים עד כה. אבל הם פשוט היו רגילים לדברים כל כך, כל כך גרועים וכל כך סתניים, שהם חושבים שמדרגה אחת מעל זה, זה כבר תכלית התגלמות המשיח. הם לא מסוגלים להבין שהממשלה עדיין מתאכזרת עליהם. הם לא מסוגלים להבין את זה, כי הם הוציאו אותם מגיהנום אחד לגיהנום טיפונת יותר טוב. אז הם כבר חושבים שהגיהנום הזה זה כבר גן עדן. מחליפים שטן גדול בשטן יותר קטן, ולפעמים השטן היותר קטן הוא יותר גרוע, כי הוא מעבר את האנשים. הם לא מבינים מה היה יכול להיות אם האנשים היו מקשיבים לאמת, עד כמה באמת היה יכול להיות טוב. אותו דבר הדתי, הדתיים חושבים שיש להם שלמות מוחלטת ברבנים שלהם. גדול הדור, כי הם רואים שמציעים להם איזה כמה הלכות. אבל הם לא מבינים שהגדולה הזאת היא בעצם קטנה מאוד, ושהם ממירים שפע ואושר אמיתי במדרגה מאוד קטנה. הבעיה היא שאנשים, השלמות שהרצון לקבל נותן, בין אם זה הרצון לקבל הגשמי ובין אם זה הרצון לקבל הרוחני, היא לא שלמות אמיתית, ואנשים לא מסוגלים לדעת מהי השלמות האמיתית, מה באמת נמנע מהם. כמו אותו ילד שמשחק בצעצועים בגיל 50, והוא לא יודע שיש עולם שלם שהוא מוסתר ממנו. ואז כשבאים, האסון הוא שכשבאים אנשים ורוצים לגאול את השבועים מתוך הגיהנום של הרצון לקבל, הראשונים שמתנגדים לזה, זה מי ששקועים בו. הם חושבים שרוצים לקחת מהם את הצעצועים שלהם. רוצים לקחת מהם את ביבי או את גדול הדור או את מה שזה לא יהיה. הם חושבים שאתה לא רוצה להציע להם שלמות יותר גדולה. שאתה רוצה להציע להם, אתה רוצה לקחת מהם את מה שיש להם כבר. וזה לא נכון. זה לא נכון. רוצים שיהיה לכם את כל מה שיש לכם כרגע ויותר. ויותר. זה העניין. בואו נמשיך. ואם הבריאה הייתה נשארת בבחינה זו, פירוש, אם היינו מקבלים השפע הרוחני והנצחי ברצון לקבל הזה, אז היה התענוגים לא היו באים אלינו בשלמות. מי ששקוע ברצון לקבל, הוא מקבל כביכול איזה שלמות, אבל זה לא שלמות אמיתית. משום שהטבע הוא שכל הענף רוצה תמיד להידמות לשורשו. ועוד ובשורש שלנו, שהוא הבורא יתברך, אין לו הגניין לקבלה לעצמו. לכן היינו מרגישים בזה טעם של נעמה דחיסופה, והייתה יוצאת הבריאה בבחינת חיסרון. וכדי שהבריאה לא תישאר עם חיסרון, הכין לנו הבורא יתברך תיקון, הנקרא צמצום. שעניינו הוא שבמקום שיש רצון לקבל אז האדם מרגיש בחינת הסתרה. כמו שכתוב בהקדמה לסולם בפתיחה לחוכמת הקבלה אות י'. שאף על פי שהחיים המלובשים בגוף הם בחינת אור הנמשך מעצמותו יתברך יש מי יש. מכל מקום לא ניכר שורש מוצאו, אלא שאדם מרגיש את עצמו לרשות בפני עצמה. ודבר זה נמשך לו מסיבת הצמצום קנה. בקיצור, פה הוא מדבר במקום עוד יותר גבוה ממה שאנחנו דיברנו. כי הוא מדבר במקום שעוד זה היה באינסוף, שבאמת קיבלו ממש הכל, אבל קיבלו ברצון לקבל. וזה לא הייתה בזה שלמות גם ככה, כי בן אדם רוצה להגיע לדבר שנקרא דבקות. לצורך, אפילו אם היינו מקבלים ממש את הכל, בסופו של דבר היה מתגלה הצורך בדבקות. והצורך בדבקות יצר את הצמצום הזה. את הצמצום שהבן אדם ירגיש
במקום שאין, שהוא עוד לא מגיע לדבקות, מבחינת הסתרה. ואת זה מתקנת התורה. בסופו של דבר, לנו קשה לתפוס את זה. אבל כי אנחנו יצורים מאוד מאוד מוגבלים. יש לנו חסרונות גשמיים, יש לנו חסרונות מכל מיני צורות וסוגים. נניח שהיה בן אדם, הייתם מוצאים בן אדם שכל החסרונות שלו מתגשמים. היה לו חיים אינסופיים. היה משיג את כל התענוגים הגופניים שהוא יכול רק לעלות על הדעת. עושר אינסופי. רוחניות אינסופית. בסופו של דבר היה משתעמם באיזשהו שלב, אחרי איזשהו מין נצח כזה. ובמצב כזה הייתה מתחילה להתעורר את השאלה בשביל מה אני קיים. באיזשהו שלב אצל כל בן אדם הייתה מגיעה השאלה הזאת. כן, אחרי נצח של שלמות כביכול. והשאלה הזאת היא השאלה שמובילה לחיפוש אחר דבקות. הדברים מאוד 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 עמוקים מסבירים את ה... איך האנושות התרצתה לקיום כמו שלנו כרגע, שהוא כל כך מלא בחסרונות ופגמים. לפי חוכמת הקבלה, אנחנו מאמינים שהיה מצב שבו האנושות הייתה כביכול מושלמת במובן שלא היו כל הסבל והאיסורים האלה. אבל היה סבל ויסורים אחר. זה לא בדיוק סבל, זה לא סבל ויסורים, אלא היה חיסרון אחר, וזה החיסרון לדבקות. שהוביל לאנושות להסכים על עצמה, לקבל את המצב הנוכחי, מלא הסבל והיסורים. שממנו הייתה אמורה כביכול להתפתח התובנות האלה שנוגעות לדבקות. בכל מקרה, ורק על ידי הסתגלות בתורה ועבודה, אזי זוכים לתיקון. תיקון למה? לשאלה הראשונית, איך מגיעים לדבקות. הנקרא קבלה על מנת להשפיע. ושוב, אנחנו לא יכולים בכלל לתפוס דבר כזה של בעיה של קבלה על מנת להשפיע. אנחנו יכולים להגיד מה הבעיה לקבל. תביא לי מיליון דולר, תביא לי 100 מיליון דולר. אני אסתדר כבר, אני אמצא מה לעשות עם זה. אני צריך להשפיע. אבל בן אדם שהיה לו הכל, והוא מרגיש שהוא מקבל שפע אינסופי, הוא שואל את עצמו, בשביל מה אני קיבלתי את השפע הזה? שאלה מסוג אחר לגמרי, וזאת השאלה המקורית. וקשה לנו להבין את זה, כי זה הפוך לגמרי מהמציאות שלנו. בכל מקרה, שעל ידי זה אנו זוכים לדבקות בו אדמח, וכמו כן נקבל את כל התענוגים שהוכנו בשבילנו. אנו שמקבלים את כל התענוגים וכבר אין בהם מבחינת נעמה דחיסופה. נמצא שבזה הכל נשלם. עכשיו, שוב אני אומר, זה כביכול מענה על קושיות שבכלל אין לנו בעולם שלנו. כביכול. אנחנו צריכים להאמין שהקושיות האלה באמת קיימות. איך לקבל באמת להשפיע. וזה פירוש שלא חיסר מעולמו כלום. כולל לא את התיקון של להשפיע. שכוונתו התיקון זה להשפיע כמו שהתבר להלן. ואתה נבהר את עניין הקשר שבין אילנות לבריאות. שחזל סמכו עם זה לזה. אתם זוכרים ברכת אילנות דימרנו אתמול, מה שאומרים בחודש ניסן. הנה כתיב כי אדם עץ השדה. היינו כל העבודות שנוהגות באילנות כדי שיהיו מוכשרים להוציא פירות נוהגות גם באדם. כי בכדי שאדם יהיה מוכשר להוציא פירות, מוכרחות לעבור עליו כל העבודות שנוהגות באילנות. ועכשיו הרבה שהתחיל במאמר הזה, פשוט מופלא, לפרש את כל עבודות האילן, מה שמובא בהלכה, בנוגע לעבודות האילן, גם מה שמובא בשמיטה וכו', בדרך פנימיות, בדרך עבודת השם, בתוך פנימיותו של האדם. הרבה אנשים שואלים את עצמם, כשהם לומדים הלכה, מה אני עכשיו צריך ללמוד, סעיפים על גבי סעיפים, על עבודת האילן, מה אני לא חקלאי. אני בעולם המודרני שלנו, מה יש לי, יש לי עצים, אילנות, שאני צריך להקפיד על כל הדברים האלה. התשובה היא שזה דברים שנוהגים בפנימיות האדם. בניין פירות הוא תכליתו של האדם, התכלית היא לגדל פירות. אמרנו פירות זה השפעה. ואמור זצל, ואמור בזצל פירש פעם בסעודה של 15 בשבט ושל ט"ו בשבט,
הטעם שעושים סעודה בפירות, דרך אגב, הרבה שבעל סלם מקפידים מאוד על הסעודה של הטו בשבט של פירות, שיהיה ממש שולחן כיד המלך, עם פירות מכל זן, מכל סוג, זה הדבר שהם מאוד מקפידים בו, ואמר, משום שזה הכל הפרש מקדושה לסתרה אחר. למה הפירות זה דבר כל כך חשוב? כי זה הפרש בין קדושה לסתרה אחר, כמו שכתוב בזוהר. כמו שכתוב בספר הזוהר, אל אחר הסתרס ולא עביד פירי. סיטרא אחרא, האל האחר מסורס, הוא לא יכול לעבוד, לעשות פירות. שמפורש בהקדמת ספר הזוהר, עוד חפקים לבסולם, שמתייבש מקורם, והם נובלים והולכים עד שנסתמים לגמרי. והולכים בקדושה, זוכים לברכה במעשה ידיהם. אשר פיריו יתון בעתו ולא לא יבול, כמו שגם אומר דוד המלך במזמור הראשון. רשעים כמוץ אשר תדפנו רוח, והצדיקים כמו עץ עושה פרי, אשר פיריו יתון בעתו ולא לא יבול, אין שם. לכן עם ישראל עושים רמז לזה, מכדי להראות שעיקר הוא הפירות, עד כאן השונה. והפירות לקדושה הוא בזה שזוכים לגילוי אלוקותו יתברך. ונעשה כמעיין המתגבר שאינו פוסק להלמין, והולך ממדרגה למדרגה עד שזוכה לגילוי אלוקותו יתברך. לומר להשם יתברך יתפאר בי, כי חפץ בי, והוא יהיה לי לאתר צבי. אז חברים, יישר כוח שיהיה בכותל.